אהלן. אהלן, מסע לחבים כאלה בטעמים מינור גיימס. מה קורה? וברוכים ל... מייקראפט. כן, יודע. זה... מוזר רצח. בשבילי יותר אפילו. תאמינו לי. אבל... כן, זה... זה משהו שהאמת ירצה לעשות הרבה מאוד זמן, כי... זה ראוי לזה. המשחק הזה באמת נהיה טוב, אני רוצה להגיד את האמת. לא ציפיתי שאני אגיד את זה במיוחד על המשחק הזה, במיוחד ב-2019. כי אני מאלו שאהבו את 1.8 ו-1.7 וכל זה. אז ככה שזה די מוזר לי אפילו להגיד את זה. הנה דולפין. אוקיי, אז אנחנו בעצם נעשה סדרה קטנה. שבערך כל פרק יהיה 15 דקות. אולי 20. ננסה לסיים את המשחק. גם את הווידר, גם את הדרגון. את האנדר דרגון, הכל. דרך כלל אני לא אוהב כל כך את הקטעים האלה של החטיבת עצים. אתם יודעים את זה. מי שהיה צופה בערוץ של הרבה זמן. אוקיי. אני לא רגיל לשחק, אוקיי? אתם יודעים כמה זמן לשחקתי במחשב. כמו שצריך, ובכלל מוציא לתי סרטונים המון זמן, אז די מוזר לי. מצטער שאני ארוג אותך. אוי, אני הולך. חושב שהוא יבוא אחיה. תמות. באמת. בוא. אוי, תודה. שתיים, נחמד מאוד. אז מה שאני עושה נראה לי, אני אכתוב טיפה עצים, ואז... אני כאילו קטע יותר מעניין של מיינינג או משהו כזה. אז... פסט פורוורד. אוקיי, אז חסרתי פה קצת עצים. ומשום מה... זה לא מראה לי את האנצ'ימט, אבל זה לא משנה עכשיו. נראה לי שאני ארד פה למטה, כי שמעתי... שמעתי זומבים וסקלטונים. אז נראה לי אני אעשה פה ירידה קטנה. אבל אני נמצא פה קצת האירו. כן, הנה, הנה, זה ממש פה. אוי, לא, סקלטון, פאק. אוי, שיט, זה הולך להיות כואב. סקלטונים ממש טובים יחסית בגרסה הזאת. אומייגאד, איפה הם? פאק, יש פה ממש קייב. משהו רציני. מה שאני אעשה, אני אקח קצת קובלסטון והכי ניקלים. פשוטים. ככה עושה אותו 20 נגיד. סליחה. אוקיי. סבבה. קצת התאמתי את זה יותר. תגיד את האמת, התגעגעתי למשחק. התגעגעתי גם לערוץ. או! פה סקלטון? לא, זה פה כנראה. התגעגעתי. ולהגיד את האמת, אחת הסיבות הכי גדולות שחזרתי לשחק במיוחד מיינקראפט זה בגלל פיודיפיי ומלא יוטיוברים. כשראיתי שחזרו ואמרתי, אוקיי, למה להם לחזור למשחק הזה? כי לפי דעתי הוא היה משעמם. אבל מסתבר שלא. נהיה הרבה יותר מעניין ממה שהוא היה לפחות. אז כן, טעות שלי. יש לנו פה את הקייב, אני רק לא יודע איפה זה, בדיוק. אני רוצה לקלט את הכל, כי אני יודע שזה ממש פה באזור. גם אין פה שיפס, כמו עשיתי כבשים עד עכשיו, ככה שאני לא יכול. ממש להשיג לי. הנה, זה ממש פה, כן. לא, טיפה למטה. אולי לפה. אוי, זה ממש מקדימה. אוי, נכון, אפשר לעשות ככה בעצם. או, מפה? אני שומע את זה מקדימה. או, הנה, אוקיי. זה הולך להיות כואב. אוי.
תפגע בו, תפגע בו. תפגע בו. תפגע בו. או, שיט. אוקיי, יש פה עוד משהו? אוקיי, קפית אבל. דחוף לכן היא אוכל. או, שיט. אוי, לא, יש פה סקלטונים. לא, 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 נו. או, שיט, אין שום משהו מתרב. או, זה נגמר פה. זה ממש פה לחוף. אבל יש פה עוד מהרה צמודה ענק, לא יודע איפה. אוקיי, אין פה. סבבה. אני אקח פה עוד קצת קול. שיהיה לנו. הפרק הראשון בדרך כלל נורא איטי ונורא די משעמם, אז אני מצטער על זה. בוא ניקח את הכל. נכין לי. אוקיי. אני שומע את זה. שומע את זה מקדימה בערך. בערך. שאני לא טועה. אני רוצה להשיג איירון, ואז אני יכול להכין לי שילד, ואז אני יכול להגן את עצמי בצורה יותר נורמלית. אולי זה עוד פעם נאמר אותו? או, או לא, זה לא זה. אני יכול לשאול את זה. לא, או, כן. אוי פאק, קריפר, אוי, אוו. יש שם הרבה חברים. אני יכול לראות שם משהו. אני רואה פה סקלטון. כן, אני רואה שם קריפר. או שיט. או פאק. אה! לא. או מיי גאד, או מיי גאד. כן. פאק, רגע. אוקיי. צריך עוד אוכל, פאק אין עוד אוכל. טוב, יש לי את זה ואני לא מניח לעשות עם זה. או שיט. או וואו, או פאק, נו, נו, הל נו. פאק יו. הוא לא יכול לעבור עם כאן, נכון? אולי אני אעשה לי צ'ס פלייט, כמה יש לי 7 ופה עוד 5. מדפחים לי צ'ס פלייט. הרבה יותר חזק. מאוד מאוד. אולי זה ובוץ, כן. יש פה עוד איירון. נחמד. קצת דברים. אוי, פאק. כן. אוי, פאק, יש שם עלבה. וזה נראה לי עוד חלק מרבים. או, שיט. אוי, גולד, נחמד מאוד. איזה גובה אנחנו? 32, פה זה בערך יהיה גובה 16 רדסטון. לא רואה פה דיימונדס. אבל זה בהחלט טוב. בהחלט טוב. איך לקחת להכין לי קצת עוד דברים. אבל לעזאזל אני חייב אוכל, פאק. אין לי כלום. ואני חייב להכין לי אולי בקט, לא יודע אם אקח את המים האלה שהם פה. או פאק, הוא לא שם לב שאני פה נכון? לא, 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 איך הוא הופיע פה? או מי גד, הוא הלחיץ אותי. תכין את זה כבר. זה הזמן לצלח. שיט הול הזה. אתה לא מביא לי את המים? אוקיי, תודה רבה. או, פאק, נבלתי. אוקיי. איירון ואני יכול להגיע לזה בקפיצה אני מקווה לפחות אוקיי מקווה שאין פה גראבל אוקיי סוני גראבל עוד גולד עוד איירון
אוי פאק, שונא אותם. אה, אין לי אוכל, אין לי אוכל. דמת. אוי, לא, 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 לא. אוו, שיט, אוו, שיט, אוו, שיט. נו. שנייה, יצאתי מהמשחק בטעות. פאק. קול, קול, קול. אני יודע שזה חשוב, פשוט. אין לי זמן אליך. אני בא פה מהר, חפש דיימונד, מה שלא יהיה פה. גובה 18, אנחנו לא קרובים לזה. אפשרות נורא טובה שתהיה פה דיימונד. אפשרות גם נורא טובה שאני אמות, כי אני אוכל. אבל אני מעדיף את הראשון. מה שאני יכול לעשות זה לשים פה צ'סט, פשוט לעלות למעלה עם בלוקים. פה אין כלום. לא, אין פה משהו מעניין. חשבתי שכן, אוקיי, אני מסיים את זה פה. No way, no. מקווה שנהנתם. אם כן, אל תשכחו להגיד לי בתגובות, כי זה נורא נורא חשוב וזה עוזר. שמנו בלייק, תירשמו גם לערוץ. זה שהרבה זמן לא אמרתי את זה, זה די מוזר. אבל אני רואה אשמח אם תעשו את זה. אנחנו נתראה בפרק הבא של מינרל גיימס. להתראות.